פעם הייתי רץ לחפש אבנים אקזוטיים, שיש וזה, ואז הבנתי שאני בעצם יושב על גוש של בזלת, ומאז אני עובד כמעט רק בבזלת, ובבזלת יש את הקושי כמו גרנית כמעט. פסל אצלי זה תוצאה משיתוף פעולה, אפשר להגיד, ביני ובין האבן. כל אומן יגיד, מאז שאני זוכר את עצמי, אני באתי, ציירתי, פיסון. זה נכון. האמת היא שהיה לי חמר בבית ומקום עבודה. אמא שלי ממש דאגה לזה. היה לי גם מזל שלידינו היה בית ספר לאומנות, אולי היחידי ביוהנסבורג. ושם הייתי הולך לחוגים ולעבוד אצל הפסלת בנסון, שהיא הייתה מאוד ידועה בדרום אפריקה. ממנה למדתי הרבה מאוד. שעד היום זוכר, אני משתמש בידע. לידינו היה מוזיאון לאומנות היחידי ביוהנסבורג. בין היתר היה פסל אחד של רודן. פסל של הליידי פיירפקס. עכשיו, הוא מאוד התרשם מהגברת הזו, והוא עושה כמה וכמה פסלים, גם מברונזה וגם, ובעיקר משיש. אני ממש התאהבתי בפסל הזה, באישה הזאת, והייתי חוזר מבית הספר, במקום ללכת לשחק עם החבר'ה, אני הייתי הולך לי למוזיאון לבקר את החברה שלי שהתאהבתי כל כך. עכשיו תזכרו, אני הייתי בן 10-11, כזה קטנצ'יק. בדרום אפריקה ספגתי מהשחורים. הנושא הזה של הפיסול, מבלי להרגיש, ברחוב היית פוגש אותם, שהיו מפסלים מחמר, שור קטן. ספגתי את העניין הזה, את הצורה של המסכות שלהם, את הפיסול שלהם, את הפרימיטיביות, את האמת, מבלי להרגיש. זה התבטא אצלי אחרי זה בעבודה שלי, שאין ספק שיש השפעה של התקופה הזאת. המילה אפרטהייד באה אחר כך, אבל ההפרדה הזאת והיחס אל השחורים זה היה פשוט בלתי נסבל. הייתי ב-Young Communist League, מזכיר של נוער הקומוניסטי. עשינו כל מיני דברים, באמת דברים די אמיצים נגד המשטרה ונגד המשטר. ותמיד היה לי ויכוח עם החברים שלי. היו שייכים לאבונים ולכל מיני קבוצות נוער ציוני. אמרתי, תראו, אני נולדתי בדרום אפריקה, אני דרום אפריקאית, אם לעשות משהו אז פה. אני לא האמנתי תקום מדינת ישראל. אבל באותו רגע אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. אצלי ההחלטה הייתה פשוטה מאוד. ידעתי שתהיה מדינת ישראל, אני שייך. למחרת התגייסתי, נסעתי עם מטוס. זה סך הכל הכיל 19 נוסעים. כולנו היינו שייכים לקבוצה הזאת של ההגנה, ובאנו להתגייס לישראל, ונסענו במטוס ממלחמת העולם, הליפקס. אחד מאיתנו ישב שם למעלה, איפה שעמדתי עירייה. יש כאלה שישבו בבומביי, איפה שהחזיק אותם את הפצצות. נסענו 3 ימים לרומא, ומרומא אמרו, אתם נוסעים עכשיו בבניית פאר לישראל. אמר, יופי, יופי, יופי.
לקחו אותנו בלילה באיזה נמל די קטן, העלו אותנו על אוניית מעפילים, אונייה בגודל של הסטודיו שלי בערך. 10 ימים נסענו על האונייה הזאת עם עוד 300 אנשים. פתאום אתה באמצע הים עם אנשים שעברו את כל מה שהם עברו במלחמה באירופה, וזה היה מההתחלה של הרי חינוך שלי.